ברוכים הבאים לתוכנית נוספת של חושבים בקול, באתר הקול היהודי. אני שלום פרידמן, והיום אנחנו רוצים לעסוק בנושא הגליל, בעיקר בבעיה דמוגרפית שהולכת ומחריפה. נעסוק בגליל בכללו, אבל נדבר גם הרבה על כפר ורדים כמקרה בוחן. דרכו נלמד על ההיקף של הבעיה ועל הגורמים לה. שלום לארון פולבר, יושב ראש קרן נחלת עצמאות ישראל. שלום. שלום, אז קודם כל, אולי תציג את עצמך, תסביר איך הגעת בעצם לעסוק בנושא הזה. קודם כל אני רוצה להודות לכל היהודי להזדמנות זו, להציג את הבעיה בגליל, בכפר ורדים. היום י"ז בתמוז, וטוב לזכור שיש סכנה מתמדת, לצערי הרב, לחבלי ארץ מאוד גדולים, ובתאריך הזה כדאי לנו לזכור את המחויבות של כל אחד מאיתנו כדי באמת לגאול ולדאוג להתיישבות יהודית בכל ארץ ישראל. קרן נחלת העצמאות הוקמה ב-2007 על ידי כדי לתת מענה לארגונים ועמותות בארץ ישראל שפועלים כדי לחזק את האתוס היהודי והציוני של המדינה. זאת אומרת שכבר בעצם 15 שנה אתה מתעסק בנושאים האלו. נכון מאוד. אנחנו פועלים מאחורי הקלעים, הקלעים בדרך כלל, כדי להנביט פרויקטים ש... יכולים לתת מענה לבעיות הכי חריפות שיש במדינת ישראל. ארגונים שאנחנו מנביטים ואנחנו מממנים עד היום, כוללים השומר ביהודה ושומרון, עד כאן, לב בגליל, ועוד ארגונים מאוד מאוד משפיעים. בין היתר, אנחנו בזמן האחרון, במיוחד אחרי הפרעות שהיו בשנה שעברה במאי, בחודש מאי, אנחנו יותר מתמקדים בבעיה הדמוגרפית בגליל. הרי באותם חמישה ימים במאי, אנחנו ראינו יישובים ברחבי הגליל שהיו במצור ממש. שזה נושא שהוא מאוד מעניין. היו... זאת אומרת, דיברו המון על לוד, על אקו, אבל על מה שקרה במורשת למשל, אף אחד כמעט לא דיבר אז. נכון. יש סיבה לכך. כי מה שקרה כדוגמה במורשת ובאזור של מסגב הוא באמת מבחן בוחן למה שיכול לקרות ברחבי הגליל. וכנראה שיש גורמים שמעדיפים להשקיט את עומק הבעיה. בוא ניקח את מורשת כדוגמה כי אתה מעלה אותו. מורשת הוא יישוב דתי לאומי עם כ-350 משפחות, בלב הגליל, ממש כמעט באמצע הגליל, במועצה האזורית משגב. מועצה האזורית משגב הוקמה בשנות ה-70 כדי לייחד את הגליל. אז השתמשתי במונח שלא כל כך פופולרי במדינת ישראל היום. אז קראו לזה ככה, אז... תוכנית ליהוד הגליל, תוכנית המצפים, לא? נכון. אז הממשלה הבינה שבצורה דחופה חייבים לדאוג להתיישבות יהודית בלב הגליל כדי למנוע רצף דמוגרפי משכם ועד לבינות של רוב ערבי מוחלט. אם מסתכלים על המפה, הרי תוכנית החלוקה של הבריטים ושל האום ב-1947 הרי לא נכניס את הגליל המערבי ולא את הגליל התחתון לתחום שיפוט של מדינה עברית שהייתה אמורה לקום. כי היה שם רוב ערבי. אחרי מלחמת העצמאות ואחרי הבריחה הגדולה של הערבים שממש ברחו מימון כוחות צהל, הרוב הערבי באותם האזורים לאט לאט חוזר.
עד כדי כך שבמועצה אזורית משגב, זו השיפוט, היהודים מהווים רוב, כי אזור השיפוט של המועצה מתבסס על אותם היישובים. זה מפה שמאוד דומה לעיקרון של שטח סיק. הרי כללו באזור שיפוט של משגב את כל ההתיישבות, את כל המצפים, באותו אזור של הגליל. זאת אומרת, סרטטו את הגבולות של המועצה לפי הגבולות של היישובים היהודים שהקימו. בדיוק. אבל מסביב, הרוב הערבי מגיע ל-91% מתושבי האזור. פחות מ-10% מתושבי אזור משגב הם יהודים. לכן, בחמישה ימים במאי, היה מצור על היישובים היהודיים באזור משגב, ומורשת במיוחד היה במצור, כי מצפון עלה, מדרום עלה, על כל הצירים המובילים למורשת, יש כפרים ערבים. וממש היו במצור, לא נכנס ולא יוצא. והיו עוד יישובים באזור משגב, ועוד יישובים בגליל, איפה שהייתה אותה התופעה, הרי מדברים הרבה על מורשת, אבל יש גם לזכור שהכניסה לכרמיאל, עיר ואם בישראל עם יותר מ-60,000 תושבים, הכניסה הראשית של כרמיאל הייתה סגורה, מרוב חשש של הכפרים מסביב לה, מג'ד אל כרום, דיר אל אסד, נחף, בנט, ואנחנו רואים שלא רק באקו, רמלה ולוד יש בעיה חריפה, אלא בכל הגליל. הרי בגליל כולו יש רוב ערבי. בגליל המערבי, שהוא חבל ארץ נפלא וגדול, שבו נמצא כפר ורדים, הרוב הערבי מגיע לכ-79%. יהודים הם פחות מ-21% באזור הגליל המערבי, מה שנותן למרחב הציבורי צבעיון של ערבית. הרי אתה יכול להסתובב בגליל, ואתה רואה שלטי חוצות עבירת בערבית. אתה נכנס למשרד ממשלתי, לרוב אתה שומע ערבית ברקע. אתה נכנס לבית חולים נהריה, וכאילו ואתה נמצא במשפט. הפרסי. אתה מגיע למקום שהוא מתנהל כמעט כולו בערבית. אתה מגיע למקום שכמובן רוב הרופאים הם ערבים. ויש לציין, שעל אף שבמקומות האלו אני לא טוען על אפליה נגד יהודים, אני כן אומר שהמרחב הציבורי מקבל צביון ערבי, ו היהודים באזור מרגישים במיעוט, דבר שמבריח אותם, הרי יש גידול שלילי של יהודים באזור הגליל, גם בגלל האווירה שאני מזכיר אותה, וגם בגלל עיצומת לב של ממשלות ישראל בצורך לפתח את הגליל, ולדאוג להתיישבות יהודית בגליל, ולדאוג לייהד את הגליל בלי בושה. הרי אנחנו, לפי חוק הלאום, הממשלה רשאית, לעודד התיישבות יהודית כמשימה ציונית וכמשימה לאומית של מדינת ישראל. אנחנו לא רואים את זה לצערי הרב. אין פיתוח רחב ברשויות יהודיות בגליל כדי לקלוט אוכלוסיות. אין התיישבות יהודית חדשה בגליל. אין לא מצפים ולא כפרים, ולא קיבוצים ולא מושבים חדשים שנוסדו בגליל בשנים האחרונות. אני לא זוכר, ואני תושב הגליל מעל 45 שנה, אני לא זוכר, חוץ מהמצפים באזור משגב, מתי נוסד כפר יהודי חדש בגליל. זאת אומרת שמאז שנות ה-70 לא קם שום יישוב יהודי חדש? רק שיבולת. שיבולת הוא כפר לאנשים עם צרכים מיוחדים, שיוקם ליד
קיבוץ בית רימון. חוץ ממנו, אין התיישבות חדשה בגליל מאז שנות ה-70, מאז המצפים. תוכנית המצפים, שבעצם ליווה אותו אריק שרון. כן. אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה. אנחנו קודם כל קוראים לציבור הציוני, היהודי, הציוני, לעלות לגליל, לראות את הגליל כמוקד של עשייה ציונית, לראות את הגליל כמשימה ציונית עליונה. הרי אם יש ויכוח על חבלי ארץ שהם חיוניים לביטחון מדינת ישראל, אין קיום של מדינת ישראל ללא הגליל. אם רצף דמוגרפי של רוב ערבי משכם ועד לביירות, לגליל אין סיכוי לשמוע על רוב יהודי, או להגיע לרוב יהודי. כן. ואנחנו חייבים לדאוג לכך. הרי רמת המשילות של מדינת ישראל בגליל יורדת מדי שנה. מאחר ואנחנו היהודים, מיעוט קטן בחבל ארץ זו, אנחנו רואים שתופעות ששומעים אליהן בנגב הצפוני, כמו פרוטקשן, כמו הריסת מבנים והריסת שריפת מבנים ושריפת אסמים ושריפת יבול, קורה מדי יום כמעט בגליל. הטרור החקלאי. לאחרונה אנחנו ראינו שבצעת 18 אוטובוסים הוצתו. כן. וזה היה מאבק של פרוטקשן. הייתה דרישה של פרוטקשן מאיזה קבלן, שההסעות חירב, ובסופו של דבר אנחנו ראינו מה קרה. איזה שריפה הייתה בצפת, בתחנה מרכזית, אותו דבר בקריית שמונה. אנחנו רואים שחקלאים יהודיים סובלים בקיבוצים ובמושבים של הגליל מגניבות מדי יום. לא רק של צון ועדר, אלא של יבול. אנחנו רואים שיש השתלטות לא חוקית על קרקעות חקלאיות על ידי גורמים עוינים בכל אזורי הגליל. ממש, אתה קם בבוקר, אתה מושבניק, אתה קם בבוקר, אתה יוצא לשדה שלך, ואתה רואה מבנה ערבי בשטח שלך, שאתה פונה למשטרה להרוס את המבנה הערבי ולסלק את הפולשים, מרימים גבות ואומרים לך לגשת למשפט. בבתי משפט, אנחנו יודעים שבתי המשפט גוררים את הנושאים האלו עד שמקימים מבני קבע על השטח שלך. ואז אין לך מה לעשות, כי צו הריסה במגזר הערבי דורש חתימה של שר. כשצו הריסה במגזר הערבי, במגזר היהודי, דורש חתימה של מפקד תחנה הקרובה. כל הריסה של בית במגזר הערבי, גם בגליל, דורשת חתימה של שר? כן. כמה שלי ידוע, כן. מאחר וכל צו הריסה במגזר הערבי ילווה במאומות. וזה ידוע. וזו הכוונה של המאומות. לדרוש ממערכת עקיפת החוק, בין בתי משפט, בין משטרת ישראל, לחשוב 10 פעמים לפני שעושים פרגולה במגזר הערבי. אבל מאידך, כמעט בכל התיישבות יהודית, אם אתה מרים פרגולה 5x5, שהוא סוטה מחוק הפרגולות, יעשו אותו תוך יום יומיים. כן. אז באמת, זה, אנחנו... זה, אנחנו מדברים על הסיבות בעצם גם להגירה שלילית של יהודים מהגליל, אבל אנחנו גם רואים בעצם הגירה חיובית של ערבים. זאת אומרת, חיובי זה הגדרה, זה מילה אולי לא טובה, אבל שבעצם הרבה ערבים מהכפרים בגליל קונים בתים ואדמות בתוך היישובים ובקרקעות של המושבים
היהודים בכל הגליל. אז פה אנחנו באמת מגיעים, אני חושב, לכפר ורדים, כמקרה בוחן, שם היה סיפור עם מכרז שזכו בו הרבה ערבים. כן, יש פה מספר תופעות, וחייבים לשים לב על כולם. סליחה. תופעה אחת היא רכישות של קרקעות חקלאיות על ידי הערבים, שיש להם משאבים לא מבוטלים, שקונים במקומות כמו ראש פינה, בתבור ובעמקים של הגליל, שטחים נרחבים, והופכים אותם לאזורי בילוי משפחתי. אחר והם שטחים חקלאיים, הם לא בהכרח בונים בתי קבע עליהם, אבל מקימים שריפים, בונים בריכות, שחייה, ובסופו של דבר משתמשים בהם כאל לונה פארקים פרטיים. בסופו של דבר, התהליך הזה יביא לכך שיוקמו גם מבני קבע. התופעה אחרת היא רכישה על ידי לא יהודים של בתים ושטחים בתוך כפרים יהודיים. אנחנו רואים את זה בנוף הגליל, אנחנו רואים את זה בקרמיאל, רואים את זה במעלות, רואים את זה בהחלט בכפר ורדים. יש שתי סיבות לכך. סיבה אחת, שהיא הסיבה של רוב התושבים הערבים שקונים פה בתים ושטחים, הוא לשפר תנאי מגוריהם. הרי לא סוד שלגדל ילדים בכפר ערבי עם רמת אלימות בלתי סבירה ובלתי מקובלת, לא קל. ויש הרבה הרבה ערבים שמחפשים לשפר את תנאי מגוריהם מבחינת מיקום, מבחינת יכולת לגדל משפחה בשלום ובשקט ובבטחה, והם קונים בכפר יהודי כי החיים טובים יותר. החיים טובים יותר, העקיפה של החוק טובה יותר וצמודה יותר. הרשות המקומית מתפקדת טוב יותר. היא לא מתנהלת על בסיס חמולות, ואוספים את האשפה, ומנקים את הרחובות, ובתי ספר טובים יותר, בהרבה מקרים. לכן, יש הרבה ערבים שקונים ברשות יהודית, כי הם רוצים לחיות טוב יותר, ואני מבין את מידם. אבל, מאידך, יש גם ערבים שרוכשים בכפרים יהודיים, באזורי שיפוט יהודיים, כדי לעשות ערבוב אוכלוסייה, כדי בסופו של דבר לדלל את התוכן היהודי של המקום ואת האחיזה היהודית במקום. זאת אומרת, אתה בעצם אומר שיש כאלה שמגיעים ממניעים כלכליים ומניעים של סוציו-אקונומיים, רוצים לשדרג את החיים הפרטיים שלהם, אבל יש כאלה שאתה ממש טוען שקונים אדמות ובתים מתוך מניעים לאומניים. לגמרי. בכפר ורדים בפרט, אנחנו גילינו שיש ארגונים שפועלים מאחורי הקלעים כדי לעודד את הרכישה על ידי ערבים בכפר, כדי להפוך את כפר ורדים לכפר דו-לאומי. ובעיתונות הערבית, יש מפרסמים מגרשים ובתים בכפר ורדים, ומציינים שיש אזורים בכפר ורדים שהם אזורים מעורבבים. אנחנו רואים שיש עמותות וארגונים שזוכים לתקציבים לא מבוטלים מידידינו באיחוד האירופאי, כדי לעודד את התופעה הזו, של כמה סיבות. ראשית כל, לגרום לכך שאין רשות יהודית בגליל. שהרשויות בגליל, באם זה כפר, באם זה עיר, באם זה שכונה, תהפוך להיות דו-לאומי. בשלב ראשון, בשלב שני, לדרוש שהחינוך במקום יהפוך להיות חינוך דו-לשוני, נוסח בתי ספר יד ביד שהם מוכרים
רוב המאזינים, אני משותנע, ולגרום לכך בסופו של דבר, שהתוכן הציוני והיהודי של הרשות מדוללת וכמעט ולא קיימת. הרי זו אבן פינה של מדינה לכל אזרחיה. ואנחנו מאוד מודאגים שיש עליהם, על כפר ורדים, ולאחרונה אנחנו ראינו מאות מגרשים בכפר ורדים, שנרחשו על ידי ערבים, ובסופו של דבר, האחוז הלא יהודים בכפר ורדים, יגדל עד כדי כך שבסופו של דבר, הדרישה של רשת חינוכית דו-לשונית, דו-לאומית, תהיה מאוד קשה לדחות, ובסופו של דבר מערכת החינוך יהפוך להיות כך. אנחנו ראינו בעבר, במקומות איפה שיש חינוך דו-לשוני, כדוגמה, מציינים את יום העצמאות, לא חוגגים את יום העצמאות, מציינים את יום העצמאות, כשבאותה מערכת מציינים גם יום הנכבה, מה שנקרא הנכבה. אז אנחנו רואים את האנטיתזה של התיישבות יהודית, האנטיתזה של הציונות, האנטיתזה של מורשת ישראל, פה מול עינינו, ואנחנו מבקשים מהציבור להתגייס, קודם כל להכיר את התופעה ולהכיר את הבעיה ולהתגייס, זה לעלות לגליל ולראות את הגליל כמשימה לאומית, גם של המגזר. כדוגמה, אנחנו כרגע מחפשים רכז לגרעין תורני בכפר ורדים. אנחנו מבקשים להקים בכפר ורדים גרעין תורני כעוגן, לאוכלוסייה לא מתבלבלת, כעוגן לחיזוק האזור. אנחנו ראינו במקומות אחרים כמו רמלה, לוד, אקו, יפו, שנוכחות של גרעין תורני ונוכחות של משפחות צעירות, שומרי מצוות, ונוכחות של אנשים איתנים בדעתם ליישב את המקום למען עם ישראל, אנחנו רואים שהעוגן הזה מאוד מחזק לא רק את המקום מבחינה דמוגרפית, אבל מחזק את כל האזור ומחזק את התושבים שנמצאים במקום שמאבדים תקווה. אז פה בכפר ורדים אנחנו רוצים להקים גרעין תורני, מחפשים כרגע במשרה, אם יש מישהו שמעוניין בתפקיד, מעוניין לעשות את השליחות הזאת בתוך הארץ, במקום בחוץ לארץ, אפשר לשלוח אותם אליי ל-fund5708@strudel.com, fund5708@strudel.com. אנחנו באמת נשים בתגובה, נשים את הכתובת מייל למי שירצה לפנות. יפה, וכל מי שמעוניין במשרה, המשרה מתחילה מיד אחרי חגי תשרי, ואנחנו נשמח מאוד לקלוט פה המשפחות, לאלו שיכולים לעבוד מהבית, כפר ורדים הוא מקום נהדר למגורים. אגב, יש לציין שמחירי הנדלן בכפר ורדים עדיין נוחים, במחיר של ארון קיר בירושלים, קונים פה בכפר, בית על חצי דונם, ובעצם אנחנו מחכים למשפחות שרואים את השליחות הזו של התיישבות יהודית כמשימה משפחתית, כמשימה לאומית, כמשימה אישית, ורוצים לעלות לגליל ולתת כתף להתיישבות היהודית, לרקף דמוגרפי יהודי באזור, וליצור יחד איתנו קהילה קולטת משפחות צעירות שרואות הם בעצמם גם כן את המשימה הזו כמשימה מאוד חשובה. של מי היוזמה בעצם להביא גרעין לתוך כפר ורדים, להביא גרעין תורני? המשימה היא של מספר גורמים באזור, לא רק קרן נחלת העצמאות, אבל קרן נחלת העצמאות בהחלט עומדת מאחורי הרעיון הזה, אנחנו מנביטים אותה, ויחד איתנו עובד ארגון בשם קרן המורשת הגליל עליון,
שהוא ארגון שעובד לחיזוק האחיזה היהודית בכל האזור כולו, עובד במעלות, בפקיעין ובמקומות אחרים בגליל, וכמובן אנחנו עובדים יחד עם הקהילה היהודית האורתודוקסית פה בכפר ורדים. בכפר ורדים יש מספר מניינים מדי שבת, יש קהילה תוססת, יש קהילה מאוד פעילה. אומנם כפר ורדים הוא מוגדר ככפר חילוני, וכרגע אנחנו כ-2,200 בתי אב, אבל מתוך 2,200 בתי אב הייתי אומר שלפחות 150 משפחות משתייכות לקהילת בית הכנסת בכפר ורדים. כפי שאמרתי, יש לנו מספר מניינים מדי שבת, והמקום בהחלט יכול לקלוט משפחות שומרי מצוות. יש לנו מערכת חינוך מאוד חזקה במעלות, העיר השכנה לנו, ובמעלות יש מוסדות חינוך מצטיינים במגזר. מצטיינים זה מרחק הנסיעה מפה למעלות בין 5-7 דקות, תלוי איפה אתה גר. לכן אין שום בעיה. אני, הנכדים שלי היו בגני ילדים דתיים במעלות, ולא היה קשה להסיע אותם לשם ממש מספר דקות מבית מגורים בכפר ורדים. לכן יש לנו את כל מה שאפשר להציע מבחינת רמת חיים, מבחינת מחירים, מבחינת נוחות. הרי כפר ורדים הוא מרחק נסיעה של 20 דקות לנהריה וגם לכרמיאל, איפה שיש תחנות רכבת ישראל. הוא מקום פנטסטי, פסטורלי, ומזמין. בסדר, אז נחזור רגע שוב פעם אחורה. בכפר ורדים, מעבר לזה שעכשיו אנחנו מחפשים בעצם פתרון בתור גרעין תורני, היה סיפור לפני לא הרבה שנים עם מכרז שבסופו של דבר התבטל. אתה יכול לספר לנו על זה? מה היה שם בדיוק? כן. הרי כפר ורדים מתרחב, ויש לנו שכונה חדשה שנקראת שלב ג' של כפר ורדים, שהוא אמור כמעט להכפיל את הכפר. פה בכפר ורדים כרגע, כפי שהזכרתי, יש לנו כ-2,200 בתי אב, אבל בשלב ג' יהיו 1,800 בתי אב. ולא מזמן הוציאו מכרז לכמה מאות מגרשים, ובסופו של דבר 40% מהמגרשים, ו-40% מהמגרשים זכו ערבים. שהופך את האזור הראשון שהתפתח בשלב ג' כמעט לכפר ערבי. כי ראינו גם כן שהיהודים שהיו ה-60% שזכו, לאט לאט מוכרים מתוך בהלה. ואנחנו מאוד מודאגים מהתופעה. לכן המועצה בחוכמה רבה החליטה להקפיא את התהליך עד שנוכל באמת לברר לאן פניה של כפר ורדים, לאן פנינו כחברה תוספת יהודית ציונית. וצריכים לשקול איך אפשר לפתח את כפר ורדים ולפתח את האזורים הנפלאים שיש להתיישבות פה, ולדאוג לכך שיש רוב יהודי במקום. עכשיו, ברור שלפי חוק, כרגע, אין ועדות קבלה בכפר ורדים, ולא באף יישוב יהודי מעל ל-400 משפחות. המאזינים בטח יזכרו את המקרה המפורסם בחריש, מצפה קטן, איפה שדרש משפחה ערבייה לרכוש נכס. בית המשפט העליון פסק שמעל 400 משפחות אסור לשמור על צביון יהודי. אסור, כי אין ועדות קבלה. כשאני הגעתי לכפר ורדים ב-1994, אחרי שנים רבות בכרמיאל בגליל המערבי,
הייתה ועדת קבלה. ובעצם רצו לדעת שאתה יהודי, שנתת את שלך ושירתת בצבא ובמסגרת שירותי ביטחון, והיה די קל להיכנס, אבל הצוויון של הכפר היה ברור. יישוב יהודי ציוני. ואז חריש, אין ועדות קבלה. לכן כל אחד יכול לגשת גם למכרז, לקרקעות, וגם לרכישה בית יד שנייה. אגב, יש הרבה יישובים בגליל שמסרבים לגדול מעבר ל-400 משפחות, מתוך דאגה שברגע שיש להם 401 משפחות ביישוב, הם לא יכולים לנהל ועדת קבלה. כל המצפים באזור מסגב לא גדלים מעבר ל-400 מתוך דאגה זו. זו עוד במקום בעצם... כמו כבר ורדים, ללא ועדת קבלה, אין לנו דרך משפטית לדאוג לציוויון יהודי. אגב, רק כדי להתמקד על האבסורד פה, ליהודי אסור לגשת למכרז של מנהל מקרקעי ישראל ברשות לא יהודית, כי כפרים וערים של בני מיעוטים זכאים לשמור על צביונה של הכפר או של העיר שלהם. הם זכאים לשמור על צביון הכפר כבני מיעוטים. אנחנו היהודים, על אף שאנחנו בני מיעוטים במקום, לפי כל מבחן דמוגרפי, אנחנו המיעוטים פה, אנחנו לא זכאים לשמוע צביון הכפר שלנו, ולא זכאים לשמוע צביון העיר שלנו. לכן, יש פה אבסורד. אני לא יכול לקנות קרקע במעיליה, או בתרשיחה, או במנג'דוקרום או דיר אל אסד, אבל כל ערבי שרוצה יכול לקנות בצורף רדים. באמת ראיתי עכשיו לאחרונה, מישהו כתב על זה שבטורען למשל יש מכרז של מחיר למשתכן, אבל הוא מוגדר מראש כולו לבני מקום, אין אפשרות להגיע אל הכפר מבחוץ, אין אפשרות לקנות אנשים מבחוץ בתוך טורען. נכון, נכון מאוד, וזה מה שקורה כמעט בכל כפר ערבי ומקום של התיישבות של רוב ערבי. אנחנו לא מוזמנים, אנחנו לא זכאים, אנחנו לא יכולים. כן, ולעומת זאת בנוף הגליל... והאבסורד הזה צריך להיגמר. כי בסופו של דבר, ההפרדות האלו בעצם שומרים על השקט בגליל. הם מפחיתים את החיכוך בין האוכלוסיות. אני לא מחפש שהם יהיו שקטים בחג המולד, ולא יחגגו ב-31 לדצמבר עד 3-4 לפנות בוקר. אבל מאידך, אני לא רוצה פה אוכלוסייה שמשתמשת ברכבים שלהם ביום כיפור. רק לתת דוגמה, זה אם נהפוך את הדבר ואני אמצא את עצמי בשכונה איפה שפתאום יש לי שכנים שמרישים ביום כיפור ואני שומע מוזיקה רועשת ביום כיפור, כמובן שרמת החיכוך ורמת האלימות במקום רק יכול לעלות. כמו סיר מדבר בעיה. האמת שגם בתקופה ולכן האחרונה, אני חושב שאתה אינטרס, כן. אני אומר, בתקופה האחרונה גם יש הרבה דיווחים בכלל בנחלי הצפון על בעיה של מטיילים, כלומר שם כבר אין אפשרות באמת למנוע חיכוך, זה לא של, גם אם לא גרים בתוך היישובים היהודים, והם גרים ביישובים היהודים, אבל בנחלים ובטיולים מלא מטיילים מספרים שהם פשוט כבר לא מסוגלים לטייל בלי הבטחה בנחלי הגליל.
זה נכון, והתופעה מוכרת, וזה כתוצאה מזה שברגע שאתה נותן לגורם עוין להיות רוב, ולהרגיש שהוא המושל, הוא מרשה לעצמו כל תעולה ותעולה. דברים כאלו לא היו קורים לפני 30 שנה. לפני 30 שנה, 40 שנה, הרי רמת המשילות של המדינה היהודית הייתה גבוהה. לאט לאט אנחנו מאבדים את יכולת המשילות. לא רק בגליל, אלא גם בנגב. גם ביהודה ושומרון, בשטח סין. ועד שזה יגיע לרמת אביב, אני חושש שלא יהיה מענה מטעם הממשלה. ולמה אני אומר רמת אביב? כי בעצם אני חושש שעד שדברים מגיעים לאזור המרכז, עד שהדברים החמורים האלו מגיעים לאזור המרכז, לבועה הזאת, שהיא בעצם נותנת את הציוויון של מערכת המשפט, אנחנו לא נמצא מענה. הרי אם אתה מגיע עם תלונה לתחנת משטרה קרובה לגבי התפרעות ערבית באחד הנחלים, באחד משמורות הטבע, אתה קרוב לוודאי תפגוש שוטר ערבי. ובהרבה מקרים, שום דבר לא קורה מתלונות. שום דבר לא קורה. ואנחנו מודאגים גם מהתופעה הזאת, שאין רצון, אין רצון לעקוף את החוק במקרים כאלו. אין רצון. אז מה באמת הפתרונות שאנחנו יכולים להציע בתור אסטרטגיה לשנים הקרובות, איך אנחנו יכולים לשנות את המצב? ראשית כל, אנחנו צריכים התיישבות יהודית מסיבית בגליל. אנחנו צריכים גם כן שהממשלה תתנהג בצורה אחרת, הרי עוד מעט בחירות. אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל לדרוש מהפוליטיקאים שלנו, שהם פתוחים לנושא ופתוחים לדון על הנושא, לדאוג לכך שהגליל ייכנס לאג'נדה הממשלתית הכי גבוהה שיש. ראשית כל, חייבים לתת הנחות מס באזורים נרחבים יותר, לא רק לפי קרבת גבול, אלא לפי האזור הגיאוגרפי והמצב של התיישבות יהודית באותו אזור. אנחנו צריכים לדאוג לכך להביא תעשייה ביטחונית לגליל. להעביר אותו מאזור המרכז, איפה שאין בעיה דמוגרפית, להתחיל להעביר תעשיות, ולכן להעביר משרות לגליל, כדי להבטיח התיישבות יהודית. תאר לך שתעשייה אווירית והתעשייה הביטחונית מתחילים להעביר אלפי משרות לגליל מאזור המרכז, מעבירים פסי ייצור מאזור המרכז לאזור הגליל, אלפי, אלפי משפחות יהודיות יעברו לגליל בפרק זמן מאוד קצר. מנהל מקרקעי ישראל חייב לפתוח אזורים להתיישבות יהודית במחירים זולים. הרי האם אתה ידעת שבמגזר הדרוזי, אחד ההטבות שהממשלה נותנת לעדה הדרוזית, ואני לא פותח פה ביקורת על מתינת ההטבות לעדה הדרוזית, אני מאוד אוהד אותם ומאוד אוהב אותם, אבל במגזר הדרוזי, הרי חייל משוחרר דרוזי יכול לקנות חצי דונם לבניית בית בפחות מ-100,000 שקל. בפחות מ-100,000 שקל, וזו הטבה למשרתים דרוזים. אבל יהודי שמשרת באותה יחידה של אותו חייל דרוזי שמשתחרר, חייב לשלם פי 10 עבור חצי דונם קרקע. למה לא לתת את אותה ההטבה לחיילים משוחררים יהודיים? לבוא לגליל, תקנה חצי דונם ב-100,000 שקל ותבנה בית. אנחנו חייבים גם כן לדאוג לכך
שיש צירי תחבורה בגליל. אנחנו חייבים נמל תעופה, ואפשר לפתח פה בגליל נמל תעופה, ורצוי, ואפילו זרועות הביטחון מעדיפים לפתח את השתי תעופה הבא של מדינת ישראל בגליל, כי המקום הוא הרבה יותר פתוח לנתיבי אוויר, עבור חיל האוויר. אנחנו רוצים מאוד לדאוג לכך שיש הטבה למשפחות יהודיות שרוצים לבנות בתים בו בגליל. אפשר להוזיל את מחיר הנדלן ולהוזיל את מחיר הבנייה על ידי המחיר משתכן בצורה מסיבית במקומות כמו קרמיאל, כמו צפת, כמו קריית שמונה, כמו נעריה, כמו שלומי, כמו מעלות. יש לנו מוקדים עירוניים שניתן לפתח אותם ולדאוג, לדאוג לפיתוחם. יש מלא מה לעשות, כדי לדאוג לכך שאנחנו נחזיר את המשילות, אנחנו נחזיר את המשילות היהודית לגליל, ונחזיר את ונעשה זאת אם נחזיר את הרוב היהודי המוחלט לגליל, וכל תושבי הגליל ידעו היטב שהמשילות היהודית היא מוחלטת. בעזרת השם. אגב, אנחנו גם רואים את קיום משמר לאומי כדבר הכרחי לגבי הביטחון האישי בגליל. הרי אם יצא משהו טוב מהממשלה הנוכחית, הוא המשמר הלאומי, אם יתפתח כפי שצריך. הרעיון הוא טוב, חייבים להגשים אותו, אנחנו חייבים משמר לאומי שיתגבר גם את המשטרה, גם את הצבא, בית פקודה, ואם זה יקרה, זה יעזור מאוד להוגשה של ביטחון אישי באזור הגליל, עד שיש לנו שוב רוב יהודי ברור ויצוק. המשמר הלאומי אמור לעבוד גם בשגרה, או רק באירועי חירום כמו שומר החומות או פרעות השפעה, מה שהיה שנה שעברה? אני לא יודע, אבל אם יתפקד רק באירועי חירום, כמו מה שקרה במאי השנה שעברה, מה טוב. אם הוא רק ידאוג לכך שלא יהיה מצור, וברגע שיש מהומות אנטי-יהודיות, נוכל להפעיל אותו כדי לגמור את העניין כמה שיותר מהר, מה טוב. אני חושב שהכיוון הוא חיובי והכרחי כדי לשמר את החיים ואת הביטחון של כל תושבי הגליל. אגב, אני משוכנע שאלו שמתנהגים באלימות במגזר הערבי הם מיעוט. לפי דעתי, ואני גר בגליל מעל 40 שנה, הרוב הערבי השקט, הדומם, רוצה לחיות בשלום, ומבין שמדינת ישראל עבורם הוא גן עדן, עלי אדמה. אבל תמיד במקרים כאלו, במהפכות ובמקרי אלימות כאלו ונאומות, הגרעין הקשה שהוא מיעוט מוביל את הרחוב. מוביל את הרחוב והרוב הדומם יושב בשקט בבית. לכן אם זה רק 10% מהמגזר הערבי, שהוא אלים כלפי יהודים, ומחפש תגרה עם היהודים, ומחפש תמיד לתקוף את היהודים, באים בנופש, באים בקניות, באים באזורי בילוי, אז המיעוט הזה מוביל את הרחוב הערבי היום. הוא מוביל את הרחוב הערבי היום, והרוב הדומם יושב בבית בשקט, ומסתכל, ואנחנו ראינו את זה במאי. בסדר, אז כפי שאמרנו, בתגובות אנחנו נשים באמת את כתובת המייל למי שרוצה להיות רכז של הגרעין התורני בכפר ורדים, כדי להביא משפחות ציוניות ויהודיות ליישב את המקום, ולמנוע בעצם את ההשתלטות של ערבים על עוד בתים בכפר, ולעזור ליהוד הגליל. ותודה רבה לך, אהרון פולבר, יושב ראש הקרן. תודה לך, כן, תודה לכם, ושוב פעם, רק אני אבקש רק לסיים דבר אחד. כן.
עכשיו הזמן של פריימריז בכל המפלגות. עוד מעט בחירות לממשלת ישראל. אני מבקש מכולם להעלות את הנושא של הגליל מול הנציגים שלהם, מול אלו שמשתתפים בפריימריז, להעלות את המודעות ולהעלות את רמת הדרישות מהפוליטיקאים שלנו, לשים את הגליל במרכז העניינים, לדאוג לכך שאפשר לדבר בגלוי על ייהוד הגליל, על הצורך של התיישבות יהודית מתחדשת בגליל, ועל כל הדברים שאני אמרתי, הצעות לפיתוח הגליל, ואם אנחנו נעשה את העבודה שלנו ואת ההשתדלות שלנו, להעלות את המודעות, בעזרת השם תבוא ישוע. תודה רבה, אהרון פולבר, שהיית איתנו בתוכנית חושבים בקול, בקול היהודי. תודה לכם, ותודה לכל היהודי על הקול הצלול וההכרחי מאוד בהפצת האמת. אני מודה לכם על כל העבודה הקדושה שאתם עושים. תודה רבה, כל טוב.